אין כדור. יש פה שניים. זה הכדור, משחק שמה. זה הכדור. זה זה. Come on!
Oh,
Thank you.
Thank you.
Let's go!
Thank you.
Thank you.
אז אחרון.
שנייה, בבקשה, חבר'ה, בבקשה, כל אחד יגיד, אני מנסה.
נבדוק את זה, אם נראה שיש עשרה אנשים שלא יכולים, אולי נבחר. בסדר, נראה, נעשה זה מסודר. זהו, בסדר? אז ראשון משחק בשבע וחצי בבת ים, חמישי משחק בגנץ, שבת על העץ על אש אצל לירו, יאללה. לבוא ביום ראשון כמו שבאנו היום, בסדר? יאללה. גלגול יש שם עולה. מתי? רציני? יאללה, נמשיך לפרק את האולם, קדימה. היידה. אתה יכול להיכנס לעשות פעדי חדשה, אתה לא יודע אם אין זמן. עד עכשיו אומר לך הכדור האחרון. שלי המכנס האדום.